טל פלורנטין, עכשיו אני רוצה להציג מישהו מאוד מיוחד. הנה דוגמה, ללקוח מצטיין. הוא היה בסדנה שלי ושל אמיר רב-מכר. הוא קנה את הערכה, מה שחלקכם עוד לא עשיתם, ואני מאוד כועס. הוא יישם כל דבר שאמרנו, כי יש קטע, שעוד קטע שקורה, שאנשים קונים, משלמים, ואחרי זה זה... ולא עושים זה כלום, בסדר? ושנה אחרי זה נזכרים וסיפורים. לא, הלך ויישם, הלך והוציא ספר, הלך והוציא אותו גם בהוצאה עצמית, נכון? הוצאה עצמית, הספר חוויית המשתמש. חוויית המשתמש, ידע ייחודי, עכשיו הוא יסביר לכם, והוא ייתן לכם, גם הוא יספר קצת על הדברים שלו, אבל גם ייתן לכם כלים מעולים, הרצאה מעולה, וגם איש מקצוע מהמדרגה הראשונה, על איך אתם, כשאתם כותבים ספר היום, איך אתם יוצרים את חוויית המשתמש, כדי שלקוח במאה 21 ירצה לקנות את הספר דווקא שלכם בשוק התחרותי הזה. טל, בבקשה, מחיאות כפיים, מגיע לו. אחרי זה אני אתן כמה דגשים שלי לדברים שהוא יגיד. תן בראש. תודה. שלום לכולם, אני שמח להתארח. אני אתחיל מהסוף. לפני שנה וחמישה חודשים הייתי בכנס כזה, הוא היה במקום אחר. לפני שנה וחודש יצא לאור הספר שלי, אתם יכולים לראות אותו פה, הבחורה הבלונדינית קוראת. אז אני רוצה לתת לכם הסתכלות על התהליך הזה של הוצאת ספרים, אבל מנקודת מבט אחרת. אני אספר לכם קצת מה אני עושה בעיסוקי, ואני אעשה לתת לכם כמה טיפים מעשיים להסתכלות שהיא קצת ברובד אחר. אני עוסק בתחום שנקרא חוויית משתמש. זה אומר שמה שאני עושה ביום העבודה שלי נראה הרבה מאוד מהזמן ככה. אני בעצם מתכנן את האינטראקציה של אנשים עם מוצרים דיגיטליים. זה אומר אתרי אינטרנט, אפליקציות, מערכות מידע וכדומה. מתוך הידיעה שבמפגש בין מוצר ובני אדם יש חשיבות מאוד גדולה לאופן שבו אנחנו מציגים את הדברים. עולם העיצוב מתחלק להיבט של התוכן ולהיבט של ההצגה הוויזואלית. ואחד הדברים, יניב ככה לקח את העיקר לתחולה ולמבנה ולתוכן ולתהליך, אני רוצה לתת לכם קצת כמה מילים על ההיבט של חשיבות האופן שבו אתם מציגים ויזואלית את התוצרים שלכם. אני אתן לכם כמה דוגמאות מהעולם שלי שלא קשורות לספרים בשביל שתבינו את הערך העסקי של הבנת המפגש הזה בין האנשים למוצר. דוגמה אחת שרציתי לתת, אני עובד עם כבר שלוש שנים עם לקוח מאוד גדול, חברה שנקראת 888, אני מניח שחלקכם שמעתם, עוסקת בנושא של פוקר, משחקים והימורים, דברים רק בהיבט חוקי במדינות שבהם מותר לעסוק בזה, מייצרת הרבה מאוד משכורות להרבה ישראלים. פנו אליי לפני כשנתיים, כשמוצר הפוקר שלהם היה באיזושהי ירידה בתעשייה שמאוד מאוד מתחלשת, ומה שעשיתי בתהליך עבודה מובנה ולא קצר, זה בעצם לשנות את האופן שבו המוצר מוצג, לא שינינו את המשחק עצמו, שינינו את אופן התצוגה שלו. ההשלכה של זה, כמו שאתם רואים פה, שיפור של מעל 120% בביצועים העסקיים של החברה, זה אומר שהם הכפילו פי 2.25 בפחות משנה, בזכות זה ששיפרנו את האופן שבו המשחק מוצג לקהל. תהליכים דומים עשיתי בחברות של שירות לקוחות, שהמטרה הייתה לשנות את האופן שבו המסכים נראים לאנשים שעונים לכם לטלפון, במוקדי השירות. והתוצרים של תהליך כזה באים לידי ביטוי בזה שהורדנו משמעותית את משך השיחה הממוצעת, את הזמן שאתם מחכים שיענו לכם, וכנגזרת, רואה את כמות העובדים במוקד, או את רמת שביעות הרצון שלכם, כי השירות ישתפר. לכל הדברים האלה יש היבט מאוד משמעותי, והוא עוסק בתצוגה ולא רק בתוכן עצמו. אז אני רוצה קצת להתייחס, לפני שאני אתייחס ואתן לכם כלים פרקטיים לאיך מטפלים בהיבט הזה, אני רוצה קצת להתייחס לתהליך. אני רוצה להסתכל על האתגר הזה של לגרום לבן אדם לקנות את הספר שלכם מנקודה טיפה אחרת. ניסיתי לעשות איזשהו מה שנקרא משפך, בשביל לראות מ-100% של האוכלוסייה שלכם עד הרמה שבה מישהו רכש את הספר שלכם בתשלום ויושב וקורא. אני רוצה שתסתכלו קצת מה זה כולל. הדבר הראשון שזה כולל זה להגיע לחנות שבה אתם מוכרים את הספר. אני אגב בחרתי לא למכור את הספר בחנויות, יש לי אתר אינטרנט שמוכר את הספר. בחרתי לא לעבוד עם הוצאות ספרים משיקולי ה-1 ב-3 ב-10 למיניהם, מאחר ואני פונה לקהל מאוד מקצועי ויודע להגיע אליו, כך שאם יש לכם את הכלים השיווקים להגיע לקהל שאתם מחפשים, אולי אתם לא צריכים את הוצאות הספרים. ובעצם בחרתי לעשות מסלול עקיף ולהגיע אליהם ישירות. במקרה שאתם משתמשים בהפצה, אז אתם בעצם צריכים שהלקוח שלכם יגיע לחנות. במקרים אחרים אתם צריכים להשתמש בדרכים כאלה ואחרות כדי לגרום לאנשים לשמוע על הספר. פה באים האלמנטים של שיווק ויחצנות וכולי, כדי להביא קהל למקום שבו נמכר הספר, לייצר מודעות. אחר כך, כשהגיע הלקוח שלכם לחנות הספרים, הלקוח הפוטנציאלי, הוא מגיע לסיטואציה כזאת, כולכם מכירים אותה,
והוא צריך לשים לב שהספר שלכם מעניין. יש פה מבחן מאוד חשוב שיווקי, שבו אני צריך שהאצבע של המתעניין תבחר את הספר שלכם. אני יכול להגיד לכם שכמה הספרים שהוצגו פה עד עכשיו, שאני בטוח שהתוכן שלהם מעולה, לא היו עוברים את המבחן הזה. נמשיך לשלב הבא. אני מתייחס לצד, תלוי איפה הוא יופיע בכריכה, הוא יופיע באתר האינטרנט, הוא יופיע בהרבה מאוד אינטראקציות, זאת אומרת שכל הרכיבים שלו מאוד מעניינים אותי בהיבט הזה, כי קבלת ההחלטות האם לקנות את הספר או לא, לא קשורה לתוכן במידה מסוימת. זאת אומרת, אני יכול לגלות לכם סוד, אחת הדילמות, אני אתייחס אליהם אחר כך, האם לכתוב עוד פרק שנורא חשוב לי כשליחות לדבר עליו או לא לכתוב, לחלוטין לא ישנה את כמות האנשים שקנו את הספר. אולי אחר כך סביעות הרצון של אנשים ששמעו, אהבו ויספרו לאחרים ובדיוק נתתי להם פתרון. אבל במעמד הזה, ההיבט הוויזואלי יש לו חשיבות מאוד גדולה. עכשיו, ברגע שלקחתי את הספר מהמדף ואני מסתכל עליו, צריכים לעבור כמה תהליכים משמעותיים עד ההחלטה להשקיע את הסכום הכספי של הספר, ללכת לתהליך של התשלום, אם זה אינטרנט או אם זה חנות, להוציא כרטיס אשראי ולהגיד אני רוצה, לעבור לשלב של ההחלטה, אבל זה לא נגמר שם. כי אני הולך עם הספר הביתה, והמבחן הבא, אם בכלל אני אצליח לפתוח אותו ולהתחיל לקרוא, אני יכול לגלות לכם סוד, יש לי עשרות ספרים שקניתי ועוד לא פתחתי אותם. עיינתי, דפדפתי, קראתי פה ושם, ועוד לא קראתי אותם. הם מחכים שיום אחד אני אעשה את זה. אני מאוד רוצה שאתם תגיעו למצב שלא רק לקחו את הספר, אלא גם רצים הביתה, פותחים אותו ומתחילים לקרוא. אני רוצה לעבור לשלב הבא, שבו גם מסיימים לקרוא. הסיפור שלכם לא תמיד כל כך מעניין עד כדי כך שאני אבלה איתו עד הסוף, ואני רוצה לקחת אתכם למקום עוד יותר רחוק, וזה שהמקום שבו אני יכול להגיד לכם שהספר שלי נמצא היום, זה לא רק שקראו אותו, אלא שהוא נמצא ליד כל מחשב של מי שעוסק בתחום שלי ככלי עבודה. זה אומר שכשכתבתי את הספר היה לי מאוד חשוב לתת כלים מעשיים לאנשים שיצטרכו אותו תוך כדי עבודה, כדי שהם יגידו לי, תקשיב, כל פעם שאני אתקל בסוגיה או אני צריך לשכנע מישהו, אני משתמש בספר שלך, זה הפך להיות כלי עבודה ולא רק אירוע חד פעמי בעברם שהם קראו אותו. אז למקום הזה אני רוצה שתגיעו, אני אספר לכם קצת כמה עקרונות של איך להגיע לזה, אני רוצה שתסתכלו על ההיבט הזה של קריאת ספר בתור חוויה. אמנם אני מגיע מהעולם הדיגיטלי, אבל יש הרבה מאוד תכנים משותפים. אני רוצה לתת לכם כמה טיפים שקשורים להיבט הזה של מה שנקרא חוויית קריאה מנצחת. אז בואו נסתכל על זה. קודם כל אני רוצה להקדים ולומר שאנחנו נמצאים בשנת 2012. מה שמאפיין את שנת 2012, אפשר לראות בתמונה המצוינת הזאת, שבזמן שאתם קוראים את הספר, לכאורה, יניב דיבר על זמן לבן וכולי, אתם מקבלים אס-אמסים, טלפונים, אימיילים, יש קטע כזה שאחד הפטנטים שלי בהקשר של אימיילים זה להוריד את המעטפה הזאת שמופיעה כשנכנס אימייל, פשוט לא, שהיא לא תופיע, כי כשזה נכנס, הדבר הראשון שאני עושה זה עוזב הכל ומגלה מה מסתתר במסתורי האימייל, כי זה נורא חשוב. אז כל אלמנט קטן כזה בעצם גורם להפרעת קשב ולנתק אתכם מהסביבה. אז המבחן שלכם הוא לא רק שהספר טוב ואיכותי, אלא שאתם גורמים למשתמשים שלכם להמשיך ולקרוא בתהליך הלא טריוויאלי הזה. אני אקח אותו עד רמת המיקרו והשורה בספר. תכף תראו איך נתייחס לזה. אז אני רוצה שתדעו שאתם נמצאים גם כשהספר כבר בידיים של הקורא, כל הזמן במבחני הצלחה אל מול חוויות אחרות, דברים מעניינים יותר וכולי, שעלולים לגרום לכם לא להצליח בתהליך הזה להגיע עד הסוף. הכלל הכי חשוב שאני רוצה לתת לכם, ההרצאה שלי שתיקחו, זה שאלה הקוראים שלכם. מה שמאפיין אותם, כשאתם הולכים לקרוא ספר, זה שאין לכם שום מושג מהם. זאת אומרת, אין לי שום דרך לדעת מי הולך לפתוח את הספר שלי ולקרוא, ואחת הבעיות הן שאני כותב לעצמי. ומה שאני רוצה שתעשו, זה תדעו שבוודאות, באופן חד משמעי, אף אחד מהקוראים שלכם זה לא אתם. ולכן כשאתם מספרים סיפור, הדרך שלי להמחיש לכם את הכלי הזה, זה לנסות ולחשוב מי הלקוחות שלכם, לנסות ולבצע איזשהו ניתוח של קהל יעד. עכשיו אני אגלה לכם סוד קטן, ניתוח קהל יעד זה לא דבר חדש. הניסיון להבין מי הוא קהל היעד ומה מאפיין אותו, נעשה גם בימי ליאונרדו דה וינצ'י, שזכור בתור אומן דגול, אבל הדרך שלו ללמוד ולייצר אומנות הייתה דרך זה שהוא בעצם עשה ניתוח קהל יעד, ניתוח ליטרלי, הוא עשה ניתוח לגופות כדי ללמוד את המבנה האנטומי שלהם. ודרך זה הוא למד את המבנה האנטומי ויצר את האמנות שלו, שהיא מאוד מאוד ריאליסטית, מתוך הבנה. אז גם אני רוצה שתעשו ניתוח כזה לקוחות שלכם, לא בסגנון הזה, אבל תלמדו מי הם, ותושיבו וירטואלית כל פעם שאתם יושבים וכותבים, דמות מייצגת, תנו לה שם, צפרו את הסיפור שלה, שימו אפילו תמונה שלה, שימו אותה לידכם, וכל פעם שאתם כותבים, תדברו אליה. אל תדברו על עצמכם. כי כשאתם מדברים על עצמכם, אתם מספרים הרבה דברים שהם טריוויאליים לכם, והם לא טריוויאליים ללקוח הפוטנציאלי. אז תבינו מי הוא,
וגם תבינו למה הוא ירצה לקנות את הספר ואיזה ערך הוא רוצה לקבל, ותכוונו כל הזמן למקום הזה. אז זה הטיפ הראשון בהקשר הזה. ואם כבר דיברנו על כתיבה, גם יניב הזכיר את זה, אז תדברו אליו בגובה העיניים. תספרו לו את הסיפור כאילו הוא שווה אליכם, ולא כאילו אתם במקום מתנשא כמומחים. תנו לו את הכלים, כמו שיניב עושה את זה, וכמו שכל אנשי המקצוע שכותבים ספרים, תנו לו כלים פרקטיים בגובה העיניים, ספרו את הסיפור שלכם, ותנסו לפגוע בסיפורים שהם רלוונטיים גם ללקוח. אני כמובן מדבר על הקשר עסקי. הכלל הבא, אמנם כתבתם בגובה העיניים, אבל יש, לי יש איזושהי הערכה לרוץ. זאת אומרת, כשאני לוקח ספר, יש לי תחושה, אחד הדברים שהפריעו לי בתהליך הכתיבה, שכל הזמן היה לי חשש שאני כותב לא רע, אבל היה לי חשש שהטקסט שלי הוא לא מספיק ראוי להיקרא ספר. זאת אומרת, אני כתבתי אותו, אני לא סופר, אני עוסק במקצוע שלי, ולכן אני מאוד ממליץ לכם להשתמש בעריכה לשונית. אני חושב שזה מאוד מאוד חשוב, אני חושב שזה הופך את הספר שלכם לאיכותי יותר. אני אספר לכם שני דברים על העניין הזה. אחד, את העורך הלשוני שלי מצאתי בערכה של יניב ברשימת אנשי הקשר, אני יכול להמליץ עליכם עליו, ומי שירצה פרטים אני אוכל לכוון אתכם, אני חושב שהוא עשה עבודה מדהימה. הוא עשה עבודה כל כך מדהימה שכשקיבלתי ממנו את התוצרים וקראתי את הספר, ממש התרשמתי מי שכתב את זה. אמרתי, מאוד מאוד מרשים. זה היה דומה למשהו שזכרתי, אבל זה קפץ איזושהי קפיצת מדרגה שגורמת לכם לתת את הספר במין גאווה כזאת שאתם יודעים שעשיתם קפיצת מדרגה משמעותית. אז אני מאוד בעד התהליך הזה, אמנם לוקח זמן ומאמץ, אבל הוא שווה כל דקה. אני אתייחס לשאלות בסוף. אחד הפידבקים הכי טובים שאני מקבל זה שאנשים מרגישים שחזרה רמת הכתיבה הראויה לספרים. כשהם קראו את הספר שלי, הם לא הרגישו שזה מישהו כתב אליהם ככה במילים שלו, הם הרגישו שהם קוראים ספר בגובה העיניים, אבל באיכות עברית. אז תעשו את השיקול שלכם, אני חושב שזה שווה. זה היבט ערכי פחות עסקי. סוגיה נוספת היא סוגיית מה שאני קורא, איך אפשר לקרוא את זה. אני אספר לכם סיפור קטן על ספר שהאמת שקיבלתי, ואני אתן לכם טיפ לגבי האופן שבו אתם כותבים. אני יורד עכשיו ממש למיקרו של איך התכנים מוצגים. לפני כמה חודשים קיבלתי ספר שנקרא Universal Methods of Design. זה ספר חדש מאוד משמעותי בתעשייה שלי. אחד הדברים היפים שקורים כשאתם הופכים לסופרים, זה אומר שהוצאתם ספר, זה לא איזה אירוע משמעותי, אתם פשוט קמים בבוקר ואתם, יש ספר שכתבתם, זה שאתם מתחברים לאיזושהי קליקה של אנשים שגם הם כתבו ספרים. ואחד הדברים שקרו באבולוציה הזאת זה שקיבלתי מהמחברת הזאת הקדשה, קשה לראות, הקדשה אישית, קולגת המחברים בתחום, היה נורא כיף לפתוח את זה. בהתרגשות כשהגיע סוף היום ולקחתי את הספר איתי למיטה ככה בשעות הערב בשביל לקרוא, פתחתי אותו וגיליתי שאני לא אצליח לקרוא אותו. למה? כי הטקסט מאוד מאוד קטן, סיטואציית הערב ומיטה לפני השינה, גודל הספר והטקסט, והעובדה שהוא קצת מעוצב וקצת יותר אפור, גרמו לזה שאמרתי חבל, שמתי אותו בצד, ואני כל פעם כשאני קם בבוקר אני אומר אולי היום אני אתחיל לקרוא אותו מחוץ לזמן הזה של הקריאה, כי אני לא יכול לקרוא אותו בזמן של הקריאה. זה אומר שמישהו השקיע עבודה מטורפת בספר הזה, של הרבה מאוד חודשים ומתודולוגיות מדהימות, והוא גרם לזה שקניתי, כי קיבלתי במקרה הזה את הספר, אבל לא קראתי אותו. לא הצלחתי לעבור את המבחן הזה. ולכן, והמבחן פה הוא לכתוב בפונט קרי. פונט בגודל מספיק נוח, כדי שהקהל שלכם יצליח לקרוא אותו. אני ארחיב את זה שנייה. בגודל הפונט והשם שלו, תסתכלו על כל שאר הספרים ותראו מה הסטנדרטי, או תשתלבשו בעורך הגרפי שמתמחה בדפוס. אני אפילו לא יודע להגיד לכם איך קוראים לפונט שאני השתמשתי בו. אני אתן לכם טיפ נוסף שאני לא עשיתי בספר, דווקא. העורכת הגרפית של הספר שלי בחרה פונט קצת שונה מהסטנדרט. היום אני יכול להגיד לכם שמחקרים מעידים על כך שאחד מההיבטים שגורמים לאנשים לקרוא מהר יותר ובקלות, זה שמשתמשים בפונט מוכר. זאת אומרת, המוח שלנו לא צריך להקל תצוגה שונה של פונט ולעבוד יותר קשה. השימוש בפונטים סטנדרטיים משפר את מהירות הקריאה של המשתמשים. אתם מאוד רוצים שהם יקראו את הספר מהר וכולי. אז להשתמש בפונט סטנדרטי מוכר, זה אומר תפתחו חמישה ספרים, תשאלו את האורך הגרפי איזה פונט זה, אתם תגלו שיש איזה חמישה מקובלים ותשתמשו בהם. בואו ניקח את זה לשלב הבא. אחד הדברים שבעידן ה-2012 והפיתויים מסביבנו הוא מאוד משמעותי, זה ההיבט של איך אתם מציגים דף. כשאני אקח את זה למיקרו, כשאני פותח ספר, לקחתי אחד הספרים ופתחתי אותו וצילמתי צילום מסך, כשאני רואה שאני הולך, שהמשימה הקרובה שלי היא להשלים את שני העמודים האלה, אני מבין שהולכת להיות משימה קשה.
אחד הדברים שלמדתי להסתכל עליהם זה מה שנקרא היבט ה-ROI, Return of Investment, אבל במיקרו. זאת אומרת, כשאני כותב טקסט, אני רוצה שמצד אחד המאמץ שנדרש מהמשתמש לקרוא את העמודים פיזית, יהיה קטן יותר מהערך המוסף ששווה לו לקבל. הדרך שלי להשיג את זה היא בשני אופנים. אחד, זה לחלק את הפסקאות להרבה יותר קצרות, כדי שכל הזמן אתם תראו את הסוף שלהם מאוד מאוד קרוב. המשימות שלכם הופכות למשימות קטנות יותר. אני מדבר על משימות, זה מיקרו של המשימות, אבל זה נראה הרבה יותר בר השגה, אותו טקסט פשוט עם ריווח שונה. ובנוסף אני משתמש באיזה שהן כותרות, כמו למשל מה שמופיע פה, כותרות במקרה שלי אדומות ובולטות, כדי שאני אגיד לכם what's in it for you באזור הזה. זאת אומרת, תבינו מה התועלת של העמוד וחצי הקרובים, ותראו שהוא בר השגה. זה טקסט שארוך לא פחות מזה שהיה פה, אבל הוא פשוט נראה הרבה יותר קליל וקרי. ולכן במיקרו תשימו לב להיבטים האלה, לחלוקה לפסקאות, לכתיבה של סקשנים סגורים וקצרים שאפשר לקרוא אותם ולהמשיך הלאה. נמשיך תוכן עניינים. אז ככה נראה תוכן עניינים של אותו ספר שצילמת קודם, אגב זה ספר מעולה, אם מישהו שם לב לפרטים, אבל לא ניכנס לזה. אני רוצה לקחת אתכם למקום שבו יש לכם כלי שנקרא תמונות. עכשיו, פיזיולוגית המוח מעכל בשלב הרבה יותר מוקדם תמונות. השלב העיבוד הקוגניטיבי של טקסט הוא שלב מאוד מתקדם. לא במקרה אנחנו מתקשרים מגיל 0 או מגיל שנה, מדברים ומתקשרים מהעולם, ורק בגיל 5-6 מצליחים לקרוא ולכתוב. זה תהליך מאוד מאוד מורכב, ולכן אני רוצה לעזור לקוראים שלכם לחוות את חוויית הקריאה באמצעות שימוש בתמונות. ככה נראה התוכן עניינים של הספר שלי. הוא כבר נותן איזשהו טיזינג לתוכן, הוא מסדר את התוכן בצורה קצת יותר נעימה ויזואלית. כל אחד מהתמונות פה מופיע גם בסקשן הרלוונטי בפרק. וחוויית התוכן עניינים, שאחד מהמבחנים של האם לקרוא את הספר או לא, כבר מעבירה למשתמש שהולך להיות קצת אחרת, קצת יותר נעים. אז הדרך הזאת, או אחרות, מאוד מומלצות. אני משתמש בתמונות גם בכל תחילת פרק. זה רעיון שלקחתי מהעולם של הבלוגים. בדרך כלל כשנכנסים לבלוג, הסקשן הראשון שלו הוא תמונה גדולה. למה? כי זה סטנדרט בלוגי. אני רציתי שהסטנדרט הזה יהיה גם בספר שלי. בפרק שנקרא המתכון הסודי לתכנון המסך המנצח, אני מדבר על איך מתכננים מסך בצורה נכונה, יש תמונה של המבורגר. למה? תקראו ותבינו, בסוף יש הסבר מאוד ברור מה הקשר בין העניין הזה להמבורגר. וזה כבר נותן לי מוטיבציה להתחיל ולהסתכל מה קורה בפנים, וגם קצת כיף, כי זה נורא מגניב למצוא המבורגר באמצע ספר. אז זה מבחינת חוויית הקריאה. אם יש לכם אפשרות, תוסיפו תרשימים, לא כאלה. תוסיפו תרשימים כי אנשים מצליחים להבין טוב יותר באמצעות אלמנטים ויזואליים, מאשר באמצעות הסבר טקסטואלי. תרשים גם נותן לספר את הכותרת שנקראת, מה שנקרא, ספר מעשי. אם נתתם איזושהי נוסחה ונתתם לי את הרצף שלה באיזושהי תמונה או תרשים, אני אגב מצרף את התרשים שלי כפוסטר לספר, ואנשים תולים את הפוסטר אחרי שהם סיימו את הקריאה של הספר, הם נשארו עם הנוסחה שהייתה בספר איתם, זה הופך את הספר לפרקטי. לכן אני מאוד אוהב את השימוש באלמנטים ויזואליים, אני חושב שהם מאוד חשובים. בואו נתקדם, אז הנה דוגמה בתוך הספר של איך הם מתכננים מסך, הסברים גרפיים על איך אנשים קוראים את המסך וסורקים את התוכן שלו וכולי. סוגיה שמאוד מטרידה אותי בספרים, זה מה שנקרא, אני קורא לזה כדורים יכולים להרוג. אתם מכירים את השימוש בבולטים? אתם מכירים את הספרים שבהם יש סקשן א', 1, א', 1, 5, שנשאר ככה בשביל לקרוא את השורה, כי כל השאר זה ההיררכיה שלה. אז אני קיבלתי החלטה שאני מאוד ממליץ לכם עליה, שבספר שלי אין היררכיה. זאת אומרת, הנושאים מחולקים אחד אחרי השני באיזשהו רצף. ההיררכיה המורכבת ביותר שאתם תראו בספר שלי, ניסיתי, היה כמה עמודים שבהם זה, היא מופיעה, זה כותרת ובתוכה סקשנים, צ'קליסט ככה, שלב אחרי שלב בבולטים, אבל רמה אחת, וזהו, אין א', אין אחד, אין אחד א', חמש, וכולי, אני לא צריך שאנשים ינבטו, אני רוצה שהם יחוו את התוכן. זה בהקשר של היררכיה. סיפור קצר שאני ממליץ מאוד להוסיף, זה אינדקס. בסוף הספר, לקחת המונחים, יש אנשי מקצוע שיודעים לעשות את זה. למה אני מספר לכם את זה? בכנס הראשון שהוצאתי את הספר, שאני הזכיר, היה כנס, הרציתי בו, ואנשים באו וקנו את הספר, כמו שאני סיפר, נמכרו 40 ומשהו ספרים, בשביל לתת לכם סדר גודל, הספר שלי הוא לא ספר של 89 שקלים, הוא ספר של מעל, קרוב ל-250 שקל, אז 40 ספרים זה כבר ערך משמעותי. הגיע אליי אדם אחד ואמר לי, תשמע, הספר מאוד מעניין, נראה מסקרן וכולי, אבל אני החלטתי לא לקנות אותו, שאלתי אותו למה, הוא אמר לי, כי אין אינדקס. הדבר הראשון שאני עושה זה מסתכל בסוף של הספר
מחפש אינדקס. ואז שאלתי אותו, תגיד לי, מה אתה עושה? ניסיתי ככה לרכך את הפידבק ולדבר איתו. הוא אמר לי, אני מומחה לאינדקסים. אז הטיפ הזה זה בשביל אותו בן אדם, אם הוא יהיה בקהל שלכם, שווה לכתוב אינדקס, כי זה עוד מחירה. לא בטוח באמת שזה שווה את זה, עד היום לא אספתי אינדקס, אבל אם הספר שלכם הוא כלי עבודה אמיתי של אנשים, אחרי שהם קראו, הם ירצו להגיע לנושא מסוים, הם לא יזכרו באיזה עמוד הוא. אז מצד אחד זה תוכן העניינים שאמור לעזור להם להגיע למקום הנכון, מצד שני, אם זה כלי עבודה אמיתי, אינדקס באמת נותן את הערך המוסף הזה, לשיקולכם אם שווה להשקיע בזה את המאמץ, זה לא, זה עבודה קצת שאיש מקצוע צריך לעשות. לא, לא. אני יכול לבדוק. סוגיה שאני בעצם רוצה שתבינו זה שאתם לא נמצאים שם לבד. אתם נמצאים יחד עם עוד הרבה מאוד ספרים שמנסים למצוא חן בעיניכם, ולכן הדבר שמבחינתי הוא הכי חשוב זה שתשקיעו בקריכה, במבנה הפנימי, בעימוד הפנימי. תנו לאנשים תחושה שזה אסתטי, אסתטיקה, משדר את אמינות. אם אתם רוצים לשדר, אגב, שאתם לא סתם מנעולן שכתב ספר, אלא אתם מנעולן רציני, אם העיצוב של הספר יהיה ברמת גימור מאוד גבוהה, אתם תעבירו את זה בלי להגיד כלום. בגלל שאני אבין שבן אדם שמשקיע ככה בספר, הוא כנראה בן אדם רציני. אז אני מאוד מאמין בקריכה, אני אתן לכם טיפ עצום. כשאני כתבתי את הספר, אחד הדברים שעשיתי זה הסתכלתי איזה קריכות יש בתעשייה הזאת. והדבר, עברתי באמזון על ספרים אחד אחרי השני, אחרי שעה וחצי של תסכול מוחלט, לא מצאתי אף קריכה שאמרתי כזאת אני רוצה. זה עולם של מעצבים, וזה עולם של גרפיקה, וזה היה מאוד חשוב לי הרמת גימור הזאת, ולא הצלחתי להגיע לזה. ואז עשיתי צעד, שתכף אני אספר לכם עליו, שגרם לזה ששבוע וחצי אחרי זה, בחרתי את העיצוב של הקריכה של הספר שלי, מבין 40 עיצובים שונים, שעוצבו במיוחד עבורי על ידי מעצבים מקצוענים. והדרך שבה עשיתי את זה, זה בעצם השתמשתי באתר אינטרנט, זה הכתובת שלו, עכשיו תרשמו, זה חשוב. אתר שנקרא צ'וזה, צ'וזה.net, מה שהוא עושה בעצם זה תחרות של מעצבים, הוא נמצא אי שם בספרד או ארגנטינה או איזה משהו כזה ספרדי. הוא מאפשר לכם לבנות בעצם את המשימה, להגדיר מה הקריכה, מה אתם רוצים, מי נגד מי. ובעצם דורש מאוסף של מעצבים להתחרות על המחיר. עכשיו אני בדקתי מה הסכום הסטנדרטי באתר, אני אגלה לכם סוד, הסכום הסטנדרטי שהוגדר באתר לקריכות היה $200. אני אמרתי, אני אשבור את המערכת. הצעתי בפרויקט $250. מה שגרם לכל המעצבים לרצות מאוד להצליח אצלי. והמודל אומר שאתם מתחייבים לשלם את $250 לבן אדם שתחליטו שראוי לזה. אז אתם מקבלים אחרי יומיים הצעה לקריכה, שהיא מאוד מושקעת, כי הוא מאוד רוצה שתזכו. ואז אתם נותנים לו פידבק, אתם אומרים לו, לא אהבתי את הכיוון, אני יותר מעדיף סגנון כזה וכזה. שאר המעצבים רואים את הפידבק וכבר מגיבים אליו. במשך שבוע וחצי קיבלתי 40 הצעות. ההצעה שקסמה לי יותר מכולם היא זאת. היה פה איזשהו רעיון, אהבתי את הרעיון. ואז נתתי קצת פידבקים למעצב, אמרתי לו, לא, בוא תיקח את זה קצת לשם וכולי. איזשהו תהליך איטרטיבי בעצם הוביל לזה שככה נראית הקריכה. לא יודע מה איתכם, אני מאוד אוהב אותה. היא לא סטנדרטית, היא לא דומה לדברים אחרים בתעשייה. כשמסתכלים עליה, היא אדומה והיא בולטת יותר מאחרים. זאת אומרת שיש לי יתרון תחרותי בהחלטה, ויש בו גם איזשהו רעיון יצירתי ככה מעניין ומסקרן על המפגש בין מחשב לבין אדם, עם כל המיקלאנג'לו וכל הרעיונות. עוד דבר בהקשר של עיצוב זה להיכנס גם פנים על הספר. כשתעברו בין הסקשנים השונים בספר שלי, אז הם ממשיכים את הקו הזה ונותנים איזושהי תחושה של איכות. שוב, הקהל שלי זה עולם המעצבים, ולכן בחרתי להוציא ספר צבעוני על נייר כרום ולהשקיע את העלות הנוספת, כי זה מאוד משמעותי. עוד דבר שאני רוצה לתת לכם כטיפ, זה בעצם למצוא דרכים לרגש. ספר זה פורמט נורא סטנדרטי, אני ניסיתי לשבור אותו. זה אומר שכשפותחים את הספר פעולה הראשונה, מגלים את המסע, את הדף הזה, שנותן לכם בעצם תמונה ויזואלית ואומר, אתה לא המשתמש, כמו שסיפרתי לכם קודם, זה העיקרון המשמעותי ביותר במה שאנחנו, אני מתעסק בו. ולכן התחושה הראשונה זה שמשהו אחר קורה פה. אם תמצאו את הדרך שלכם לתת תחושה שמשהו מעניין אחר קורה פה, אתם תעלו את הסיכויים שלכם בעצם לשרוד בכל המסע הזה. אז אלה הטיפים בהקשר הזה. אני רוצה שנייה להתייחס לפן אחר של הכתיבה. ולהגיד לכם שאומנם זה באמת מושג בר השגה ומאוד מאתגר לכתוב ספר, אבל אני לא בטוח שאתם באמת רוצים להיכנס למסע הזה. אני אספר לכם למה. האתגר של לכתוב ספר כולל כמה שלבים. נסתכל שנייה על האבולוציה הזאת. הוא כולל את ההחלטה להתחיל לכתוב. אני אגלה לכם עוד סיפור קטן. כשהוצאתי את הספר, אחד הדברים הראשונים שעשיתי, זה ללכת לכל אנשי המקצוע המובילים בתחום ולתת להם במתנה את הספר שלי. משתי סיבות. גם כשי מקצועי של קולגה, וגם כדי להגיד להם, אל תנסו אפילו. אני כבר עשיתי את הספר, אל תתחילו.
הפידבק הראשון שקיבלתי מכולם הוא המשפט, הקדמת אותי. נכון. אוקיי? אתם תשמעו את זה ביום שתוציאו ספר, זה נורא מתסכל, כי אתם יודעים שהשקעתם שנה וחצי של חשיבה, כתיבה, ימים ולילות לבנים של לנסח, ואז אתם מגלים שפשוט הקדמתם אותם, כי הם בדיוק עוד 6 דקות היו שם. הקדמתם אומר שהם חשבו על זה. בין לחשוב על זה, לבין לכתוב ספר, לסיים אותו, להוציא ולתת אותו ביד למישהו, יש מרחק של בין כמה חודשים מאוד מאוד אינטנסיביים לבין שנים. ומבחינתי הדבר הראשון שאתם צריכים להצליח לעשות זה לחזור היום הביתה ולכתוב את השלוש שורות הראשונות. שיהיה לכם משהו ביד שהוא תוצר, שעשיתם, אתם כבר שם. אתם לא מדברים על, אתם כבר עושים. הדבר השני שהוא האתגר בדרך זה להמשיך, וזה אחד הדברים הכי קשים. ופה אני רוצה לומר לכם שאני מאוד שמח שרכשתי את הכלים של, של יניב ואמיר. אחד הדברים הקשים זה כתבתם פרק 2-3, ואז היום יום שואב אתכם בחזרה, וגם זה נראה קשה, כי אתם כבר בתוך אתם, אתם מבינים במה זה כרוך. כתיבה היא אחת המיומנות, אני עושה דברים באמת מורכבים, וכתיבה זה המשימה הכי קשה שהייתה לי. היא דורשת את רמות הריכוז הכי גבוהות, ועשיתי דברים, חוץ מלנסוע לשוויץ, עשיתי דברים מאוד מוזרים, כתבתי על הגג של הבית, עשיתי דברים מאוד מוזרים בשביל להתנתק מהסביבה הטבעית, ולכן אתם חייבים מוטיבציה. אחד הדברים שקיבלתי בזכות הכלים של, של יניב זה את הטכניקים האלה, שהטכניקה שלי הייתה, מעבר לזה ששמעתי אותם פעם ראשונה בשביל ללמוד את המתודולוגיה, זה לחזור ולשמוע אותם, כי כשאתם שמים באוטו בדרך הביתה מהעבודה, את הדיסק הזה, קורה משהו מעניין, אתם שומעים מלא מלא פעמים את המילה ספר, וכשאתם רוצים את זה, פשוט מבהיר לכם מחדש את המעברים, ואני מצאתי את עצמי, מגיע הביתה, עוזב הכל וכותב. למה? כי כל הדרך הגליקו אותי על ספר, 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 ספר. זאת אומרת, השתמשתי בזה ככלי מודע של הנאה, מוטיבציה, הורדתי את הרדיו וכאלה, שמתי עוד פעם את ההרצאה על איך מוציאים, כן, אני יודע את זה כבר 700 פעם שמעתי את זה, אבל זה החזיר לי לתודעת העניין של, של הספר ומאוד עזר. צריך גם לסיים לכתוב את הספר, אני יכול להגיד לכם שהייתי במצב הזה הרבה מאוד פעמים, לילות של לנסות, לשבור את הראש וזה, ואני אתן לכם כמה נוסחאות קצרות בשביל להצליח במסע הזה. הטיפ שלי זה, סיפרתי לכם על צ'וזה, אל תחכו שהספר יהיה כתוב, תתחילו היום. למה? כי הדבר הראשון שעשיתי זה עיצבתי את הספר עד רמת המילימטר, כתוב שם השם שלי, כתוב שם מאחור, מספרים כמה אני, כמו שאני סיפר, מומחה בתחומי וכולי, ומה שעשיתי זה תליתי אותו בחדר העבודה, וידעתי שהספר מבחינתי, ברגע שיש כריכה לספר, יש ספר, הוא קיים. עכשיו זה רק עניין של זמן עד שהתוכן ייווצר. וזה אומר שכשהוא קיים, אני פשוט צריך לסיים את המשימה שכבר התחלתי, הוא כבר פה. ורמת המוטיבציה בלראות את הכריכה הזאת עם השם שלי ולפנטז על היום שאני הולך להורים שלי ונותן להם במתנה את הספר, ואגב, אמא שלי פה, כתבתי את הספר בלי לספר להם. זאת אומרת, ידעתי שזה יקרה. יש מישהו שאמא שלו לא פה? כן. כתבתי את הספר בלי לספר להם שאני מתעסק בזה, זאת אומרת, הם לא רואים ביום מה אני עושה. שמרתי את זה בסוד, ויום אחד הגעתי והפתעתי אותם עם ספרים מודפסים. זאת אחת החוויות הכי טובות שאני יכול לזוכר לעצמי. וכמובן ההתרגשות של לראות שגם הבן השני שלהם מוציא ספר, זה קטע כזה במשפחה. אז אני מאוד מאמין בהקריכה, תוציאו אותה, תשימו אותה מולכם ותפנטזו עליה כמה שאפשר, זה נותן המון כוחות במקומות הקשים. הנושא של פשטות, אחד הדברים שאתם תפגשו את עצמכם זה נתקלים בסוגיה איך אני לזזל מצליח להסביר את העניין הזה ושוברים את הראש וכמו בסרטים, פתקים וזה, אחד הדברים הכי טובים שאני יכול להמליץ לכם זה פשוט שהגעתם ל-dead end, פשוט לא לכתוב אותו. אחת ההחלטות הכי טובות שהיו, הגעתי לשני פרקים שידעתי שהם כל כך מורכבים שפשוט לא בא לי להתחיל איתם, שאני אגלה לכם עוד סוד על הספר. כמות הדפים בספר תשפיע על מחיר הספר, כמה יעלה להפיק אותו. עכשיו, יש פה קצת פרדוקס, כי יש לספר איזשהו מחיר גג שאנשים ישלמו עליו. זאת אומרת שבמידה מסוימת, בשלב מסוים לא שווה לכם להוסיף תוכן. כי אתם תצליחו, אם תצליחו להפיק את הספר בעלות יותר נמוכה על ידי זה שיהיו בפחות עמודים, אתם תרוויחו יותר על הפער. אתם לא תצליחו בזכות זה שהוספתם עוד פרק להעלות המחיר מעל איזושהי רמה מסוימת. ולכן, אחת ההחלטות שמקלות על התהליך זה לקבל החלטה לוותר, ואני יכול להגיד לכם שהספר שלי יצא עם 330 עמודים, במקור, אם אני חושב כמה היה מתוכנן בו, זה לפחות 500. בזה שוויתרתי, קיצרתי את התהליך. אז באמת, מה שלא יהיה פשוט, פשוט לא יהיה. תורידו, הספר יישאר טוב גם בלי תכנים מסוימים. בהנחה שלא הוצאתם את הפרק על איך לפרוץ מנעול במנעולנים או משהו כזה. הדבר הכי חשוב שאני יכול להגיד לכם כטיפ אישי, זה דדליין. עכשיו, כשאתם חוזרים היום, אל תגדירו לכם רק דדליין, תגידו, נראה לי שבמרץ אני יכול להוציא אותו.
זה לא שווה. כי דדליינים מטבעם לזוז קדימה. מה שאתם כן צריכים לעשות, זה להתחייב לדדליין הזה. עכשיו, אני עשיתי משהו מאוד קיצוני. ידעתי שבחודש, זה היה בערך ביולי או אוגוסט, ידעתי שבאמצע נובמבר מתקיים הכנס הגדול בישראל של יומיים בתחום שלי. מה שעשיתי ביולי, כשאני עוד מעצב את הכריכה ועוד התחלתי לכתוב ככה דברים ראשונים, אני יודע מה יהיה, זה רכשתי בכמה אלפי שקלים את הדוכן למכירת הספר בכנס. עכשיו, זה סיכון, כי יכול להיות שאני אצא טמבל, הוא לא יצא בעריכה, לא יצא זה, אני יגיע, שילמתי אלפי שקלים, אין דוכן, אין ספר, ואכלתי אותה. אבל אתם בחיים לא תהיו שם. אם שמתם כמה אלפי שקלים על מחויבות, או אמרתם למישהו, לא להורים, אני מוציא ספר, זה יצא ביום שני, אלא למישהו בעל ערך שיש ספר, הכל יסתדר. הזמנים הלבנים פתאום ימצאו את המקום שלהם בלוז, אתם תזיזו התחייבויות, ימצאו את הדרך לעשות את זה. למה? כי בהתחייבות כזאת אנחנו לא נרשה לעצמנו לא לעמוד. אז זה כלי מאוד משמעותי בתהליך. הדבר האחרון שאני רוצה להמליץ עליו זה באמת לתת לכל מי שאתם יכולים בדרך לעזור לכם למצוא את הדרכים. יניב בעצם מביא סט של כלים שאם תוותרו עליו אתם פשוט תצטרכו למצוא אתכם את הדרך לבד, וזה בזבוז זמן מאוד יקר בדרך, וזה בעיקר מקלקל הרבה מאוד מהמוטיבציה. כי עכשיו אני בטוח שחלקכם הנכבד יחזור וירצה מאוד להתחיל להניע את התהליך הזה. אם אתם עכשיו תתחילו לשבור את הראש איך ומי ומה, זה עלול להתמסמס וחבל. אם בעצם תיתנו לכלים, תקחו את הכלים האלה ביד, אני, מה שעשיתי זה חזרתי מהכנס, הסתכלתי על רשימת האורחים, ועשיתי טלפונים לאורחים וקבעתי פגישה. שבוע אחרי הכנס כבר סגרתי עם עורך לשוני לתוכן. זה אומר שכבר פתרתי בעיה מסוימת בזכות הכלים האלה. אז אני מאוד ממליץ לקבל כל טיפ בדרך, להקשיב לעני ול... כלים של החבר'ה. זה חשוב, השקף הזה. כן. זהו, אני רוצה להגיד לכם משפט אחרון לפני שאני עולה. אני דווקא לא בתור המחבר של הספר. אחרי כמה חודשים אני קראתי את הספר שלי, והוא מעולה. אני אצלם מאוד.